פרשת וישב אומרת התורה הקדושה, וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. ביקש יעקב לישב בשלוו, קופצו עליו רוגזו של יוסף. יעקב אבינו, בחיר האבות, אנחנו לא מבינים בכלל מה הולך פה. אלה תולדות יעקב. יוסף בן 17 שנה היה רואה את אחיו בצאן. סך הכל הוא היה בגיל 17 שנה, ואבא שלח אותו לראות מה שלום האחים. זה דבר לא מובן. בחור צעיר אתה שולח לראות מה עם האחים הגדולים. ומי הוא פגש בדרך? מלאך גבריאל. והמלאך אמר לו, כן, הלא אחיך רואים בשכם. מה הולך פה? אברהם אבינו היה בברית בין הבשרים, הוא כבר אמר לו, עם ישראל יסבלו צרות, והיינו אויסום 400 שונו, ואחרי כן ילכו ברכוש גדול. זה כבר הייתה גזירה מן השמיים. אבל פה מדברים האחים הקדושים, שבטי כל עדות לישראל. מה, רצו להרוג אותו? הכניסו אותו לבור, הבור ריק, אין בו מים, נחשים ועקרבים יש בו. הם ראו שהנחשים והעקרבים לא נגעו בו, הלכו בצד, כי ראו פה צדיק יסוד עולם. נו, למה אתם ממשיכים? גזיר ראוי מן השמיים. מכרו אותו למצרים, ושם היה לו הנס הגדול. באו להגיד לאבא, הוא נטרף. האבא לא קיבל תנחומים. למה? האבא ידע כי שבטי כה עדות לישראל, אם יחסר לנו אחד מי יהיה עדות לישראל. בגלל זה הוא בכה. כולם קיבלו על עצמם. ראובן שב לשקו לתניתו. אומר המדרש, יהודה הולך להתחתן, וממנו תצא אוירו של משיח. איך זה יכול להיות דבר כזה? יהודה ראה שהמצב כל כך חמור. איך חוזרים בתשובה? אני מתחיל מחדש, אני הולך להתחתן. אומר הקדוש ברוך הוא, במצב חמור כזה אתה לא מתייאש? הקדוש ברוך הוא היה עוסק בוירי אוירוי של מלך המשיח. זה כוח של יהודי. במצב כל כך חמור, האבא יושב, לא מקבל תנחומים, כל האחים שבורים ורצוצים, מה עשינו? והוא כאילו לא קרה שום דבר. להתחיל מחדש? בוירי אוירו של משיח. זה צריך כל יהודי לדעת. אין איוש בעולם הזה. כי אני היום ילידיתי הוא, היום נולדתי מחדש. שאל ממני ואתנו, מה שתבקש אני אתן לך. אם הגעת למצב כזה שאתה מתחיל מחדש, מה שתבקש אני אתן. זה הבוירי אוילום. אנחנו עסוקים בימים האלו של ביד בית המקדש, ביד המשיח. בואו נתחזק, בואו נתרומם.
תמר, לא רצה לספר, מוטף להפיל את עצמו לכבשן האש, ואל ילבין פני חברו ברבים. כמה זה החומרה הזאת לבייש יהודי. מידה טובה מרובה, לרומם יהודי, ומביא את הגאולה. הבוי לאוילום, ישלח לנו כדאגוי צדק במהרה וימינו אמן.